ערב טוב אסי, וערב טוב סמלי. טוב, אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני מתרגשת בטירוף, אז רק רציתי להוציא את זה מהלב לפני שאנחנו מתחילים. סכמי לי מתחילת העונה עד היום. וואו, זה קשה, שאלה קשה. קודם כל, אני חושבת שבשביל עונה ראשונה של תוכנית ראשונה שנעשתה בפעם הראשונה בעולם, זו עונה מדהימה. אני באמת, אני מרגישה שאני כאילו מתוכנית לתוכנית חי, זה כמו אלכוהוליסט בגמילה שחי מיום ליום. אני כאילו מתוכנית לתוכנית מנסה, אתה באמת לראות שאני אצליח לעבור אותה בשלום, ושיהיה טוב, כן. לא חסרים קטעים, ברוך השם. עמוס, אתה תסתדר עם דואט? הוא עמוס. סליחה, עמוס. אסתי, תדעי לך שאני חולה עלייך. תני לי רגע טלוויזיוני אחד שאת לא שוכחת. וואו. אחרי שחד. אני אגיד לך, זה שהכי הצחיק אותי, זה היה ממש בהתחלה שעלו על העברה של רני, שעשו כזה קולאז' של הרבה פעמים שהוא עשה את זה, זה היה אחד הקטעים. זה לא דומה לשום דבר שעשיתי עד היום, לא בשום פן או אופן או כלום, וזה כיף, זה מרגש, כאילו, זה לגמרי, אני מרגישה שאת כאילו חלק ממשהו שהוא גדול וחשוב, ושהרבה אנשים רואים אותו ואכפת להם. את התגובות ברחוב, זה אנשים שבאמת אכפת להם, את רואה, הם מגיבים, וגם באינסטגרם, וגם זה, כולם, זה כיף לראות שכולם כל כך מעורבים. נתת חלק מהיופי בתוכנית הזו, זה שיש הרבה אקשן, כאילו שום דבר לא מוקלט, שום דבר לא מתוסרט, זה מה שקורה בלייב, ואין דרך לעצור את זה, ורואים את זה, וזה חלק מההתרגשות. התגובות טובות ברחוב, אני מרגישה שאנשים מרשים לעצמם להיות מאוד כנים, שזה כיף, כי את חייבת לשמוע את האמת בשביל לדעת איך להשתפר אחר כך ואיך להיות יותר טובה. את קוראת טוקבקים? לא. אני לא מאמינה בטוקבקיסטים המרושעים. כן, טוקבקיסטים אתם מרושעים. תפסיקו להיות מרושעים, מה יוצא לכם מזה? למה לא להיות נחמדים, עדינים? גם אם יש לכם משהו רע לומר, תאמרו אותו בצורה יפה, לא צריך להיות מרושעים, להשתלח. נו, כאילו, אתם יודעים. אפשר לעשות את זה בצורה יפה, בקיצור, זה המסר של הטוקבקיסטים. שמעתם? אל תהיו מרושעים, רשעים! נכון. She's on fire.